אני ישי נחום גפן, מגבעתיים, בת 12 וחצי. את זמני הפנוי אני מעבירה בעיקר במגרש כדורסל. אני כאן כדי להראות לכם שלא כל המחוננים הם חנונים שיושבים וחורשים מבחנים. אני מאוד אוהבת חידות היגיון של פענוח תפנים. יפה מאוד, יופי שי. אני באה לתוכנית כי אני חושבת שאני קצת שונה מהשאר, כי רובם לומדים כל היום ואני לא, ממש לא.